ערב טוב. שלום, עם מי אנחנו? מדבר אבנר מבני ברק. אבנר מבני ברק, בבקשה, אבנר מבני ברק. ערב טוב. שלום, כבוד הרב. כן, בבקשה. רציתי לשאול בקשר לגילו של העולם, ובעקבות שיחה מאוד רצינית וארוכה עם אח שלי, בקשר לגילו של העולם, שהוא הראה לי מספר, מאנציקלופדיה של אוקספורד, ככה קוראים לזה, שגילו של העולם הוא בערך לפני 20,000 או 50,000 שנה, חלק אומרים 20,000, חלק 50,000, אז זה כעיקרון משהו בסביבות 120,000 שנה. זה היה לפי הממצאים שלהם, דברים שמצאו על פי בדיקות שונות. והוא אומר לי גם בנוסף, שיש איזו בדיקת פחם שהיא מאוד מדויקת, רציתי לשאול את הרב בעצם מה מקור הדברים, אם יש לזה ידיים ורגליים. כן, אני חושב שיש לך כאן איזושהי טעות. או שהאנציקלופדיה הזאת היא לפני 150 שנה או 200 שנה, או שגיל העולם הוא לא 20 אלף, אלא בערך 15 מיליארד, קצת הבדל קטן. לכן התפיסה של אנשים, של המדע, מה שנקרא... הם אומרים בקשר לממצאים, כאילו מה שיש להם תכלס ביד ממצאים מהעולם, זה מורה על 20 אלף. לא, מה פתאום, זה לא כתוב באף מקום דבר כזה. מי שיכתוב דבר כזה הוא איש לא מדעי. אין שום אנציקלופדיה, אני מודיע לך שזה כתוב. מדברים שם על מספרים של מיליארדים. כשאפילו הבני אדם, האדם הקדום, מה שנקרא הקוף, הוא בין 3 מיליון, או קדום, דברים כאלה. דינוזאורים בלי 70 מיליון. תכנס בכל מוזיאון מדעי ותראה את הדברים. אני הייתי עכשיו לפני זמן קצר במוזיאון של הדינוזאורים בניו יורק. כדי לדעת מה קורה שם, מה עושים, מה מספרים, כי אני מסתובב הרבה הרבה מאוד אצל ציבור חילוני אקדמאי. מחרתיים יש לי הרצאה במחלקה לארכיטקטורה בטכניון על הנושא שלהם. כן, אז אני מודיע לך אין מספרים כאלה, אבל לא משנה. בוא לעניין שלך. כל הדברים האלה הם כלל וכלל לא נכונים. אבל אני לא אפרט כרגע, כי זה באמת צריך כמה שעות ולא כמה דקות. אבל על קצה המזלג לא אפתור אותך. אני רק אתן לך קודם כל מקורות. יש ספר חדש שיצא על ידי רופא מרחובות בשם דוקטור קפח, שמדבר על הנושא הזה של האבולוציה. יש ספר אחר שנכתב כבר לפני 20 שנה על ידי פרופסור טרופ מאוניברסיטת בר שבע, שנקרא הבריאה מוצא החיים, ושם באמת מפרטים את כמל מה שאומרים אנשי המדע, על אותם עשרות מיליארדים שנים, איך הגיעו לזה, על סמך אילו הנחות זה בנוי, ואיפה הטעות באותם הנחות. אבל כמו שאמרתי, אתן לך רק על קצה המזלג, לכן הלכתי לאותו מוזיאון, כדי שלא אמרו לי, אינך יודע מה הם אומרים ומה הם כותבים, וקניתי גם הספרים שלהם. זה בנוי על הנחות מוטעות. ההנחות האלה אינן אומרות שיש לנו תעודה מלפני 20,000 שנה, ודאי לא מ30 מיליון. אין תעודה ואין נייר, אין תאריך הטבעה. מה אומרים? מוצאים דבר מסוים, או רואים גלקסיה בתחום הקוסמוס, בתחום מחקר היקום, רואים גלקסיה פירושו קבוצת כוכבים רחוקה מאוד, ובשיטות מסוימות בודקים את המרחק שלה. ואם אתה רוצה לקרוא בתחום הזה, שוב, שני ספרים מאוד מאוד מעניינים ומאוד סמכותיים של פרופסור ניסים וידל, שהיה פרופסור באוניברסיטאות גדולות בארצות הברית וכאן בישראל, איש תורה ומגדולי אסטרונומיה. אז בשיטות מסוימות בודקים את המרחק של הכוכב, ואומרים, אם הכוכב נמצא במרחק כזה מכדור הארץ, סימן שהוא התחיל את הטיול שלו, את המסע, לפני מיליארד שנה, 15 מיליארד וכתוב. מוצאים דבר באדמה, אם זאת אבן, או מאובן, מה שנקרא בעל חיים שהפך לאבן, או עד שהפך לאבן, אז אומרים, אם אכן הוא נמצא במצב כזה היום, סימן שעברו עליו תהליכים כאלה וכאלה, ומכאן שגילו 20 מיליון, 30 מיליון, 100 מיליון. איפה כאן הטעות? הטעות מתבססת על הנחות, שנגזרות ממחשבתו של האדם, שמה
פועל עכשיו, פועל גם אתמול. פעל גם לפני שנה, וכך לפני מיליון שנה או מיליארד שנה. וזו טעות מאוד מאוד גדולה. מכיוון שאם אדם למשל ימדוד את מהירות הנסיעה של הרכב לפני רמזור, והנהג מרחוק ראה את הרמזור, הוא התחיל להיט. הוא כבר בכלל לא לוחץ על דוושת הבנזין, אפילו הוא לוחץ על הברקס. ועכשיו מראה מד המהירות במכונית, קילומטר לשעה, הרכב נוסע, אבל לאט לאט לאט, קילומטר לשעה, עד שהוא יחנה בקו הלבן ליד הרמזור. יאמר האדם, הנה מדדתי את זה במכשיר של שוטר, מכשיר רדאר שקובע מהירות של מכונית, המכונית הזאת נוסעת קילומטר לשעה, פירוש שאם המכונית נסעה מאילת עד כאן 200 קילומטר, זאת אומרת שהיא יצאה לפני 200 שעות. זאת אומרת שהאדם הזה נוסע בערך 8-9 ימים על הכביש. או אם הוא ישן בלילות, הוא הרי לא נסע 24 שעות, זה נהג אחד ברכב. אז כנראה שהוא יושב חודש על הכביש, לקח לו מאילת עד ירושלים, כנראה חודש. כי עובדה, הוא נוסע רק מטר לשעה. נכון? קילומטר לשעה. איפה הטעות? לפני כן הוא נסע לא 100 מטר, 100 קילומטר לשעה. עכשיו הוא העט. כן, ההנחה שהמהירות שהדברים קורים היום, קרו אתמול ולפני 100 שנה, אין לה על מה להסתמך. בשפת המדע קוראים לזה אקסטרפולציה. כלומר, השלכת מצב של ההווה על המצב של העבר. נכון, יש חשיבה כזאת, אבל גם במובן של המדע ניתן לבסס זאת על סתימת חורים קטנים. פירוש, אם אני רואה קו ישר ובאמצע נמחק, אני אומר כנראה שגם כאן היה ישר. אנחנו יכולים להסיק מתוך 80% של חומר, בוא נאמר, שיש לנו, על ה-20% שחסר לנו. אבל לעולם, לעולם לא נוכל להסיק מתוך שבריר של 1/1,000 או 10,000 על יתר 999 או 9999 חלקים. זאת תהיה עיוולת לוגית. ומשל למה הדבר דומה? לאותו אדם שמרוויח היום, אבא נאמר, $1,000 לחודש. כלומר, $12,000 לשנה. ואני עכשיו יודע שבן אדם הזה הוא בן 50, אז כנראה שיש לו $600,000. איפה הטעות? הטעות היא קודם כל עד גיל 20 הוא לא הרוויח כלום. ומגיל 20 הוא התחיל ללמוד, הרוויח רק $300, 400, 500 וכן הלאה. ואני יכול לתת לך דוגמאות אין ספור. זאת אומרת, יש עוד נתונים שהם לא מתחשבים בהם. יש שהם נתונים, לא יודעים אותם. בדיוק. אנחנו בדקנו את העולם קטע קטן. ובכן, נחזור לאותה בדיקה שהיא למעשה אבי אבות התאריכים בתקופה המודרנית. וזה אתה רמזת מקודם פחם, כן. אבל זה למעשה פחמן. כן, זה נקרא פחמן 14, לא סתם פחמן. פחמן 14 הוא יסוד לא יציב, קוראים לו פחמן רדיו-אקטיבי. זה יסוד לא יציב מסוים שנמצא בחומר והוא מתפרק, והוא הופך להיות לאופרת. ברמה כללית קוראים לסוג הבדיקה הזאת, בדיקת אורך מחצית החיים. כלומר, יש יסודות שאינם יציבים והופכים להיות מחומר אחד לשני, ואז אנחנו בודקים כמה אחוז יש מהחומר הראשון, כמה אחוז מהשני, וניתן לנתח את הטור, כלומר את התאריך, מתי התחיל התהליך. ומזה יצרו את המסקנות. אז קודם כל זה לא נכון. ביותר הבריאה מוצא החיים, מביא טרופ ממחקרים של סוכנות החלל, הציעו כלב ים מליד הקוטב הדרומי, כלב ים שראו שהוא בין שנתיים, שלוש, לא מדי זקן. בדקו אותו פחמן 14, והתבחר שהוא בין 2500, לא פחות ולא יותר. כלב חי, לא מת. הביאו אבנים מהירח. בדקו אותם בכמה סוגי בדיקה. מגנזיום, פחמן. ואותה אבן, בכל סוג בדיקה שבעיקרון צריכה להיות שווה, יש הפרש לא פחות מאשר 0.5 מיליארד עד מיליארד שנה בין סוג בדיקה אחד לשני באותה אבן, היה עליה לדעת, וכך בדיקות שונות. יש לי מאמר אצלי של אחד מבכירי אנשי המדע של סוכנות החלל של ארצות הברית נאסה, ושם הוא כותב כך:
אם אנחנו כותבים תיאוריה, והבדיקה על ידי פחמן 14 מאשרת את התיאוריה, כותבים את זה בגוף המאמר. אם הבדיקה הייתה רק קרובה לתיאוריה, כותבים את זה בהערת שוליים. אם הבדיקה סותרת את התיאוריה, לא מזכירה אותה כלל הכלל. יתר על כן, אתה תקרא... אתה בדיוק. אתה תקרא בספרו של פרופסור ניסים וידל, שאחוז הפחמן הוא תלוי בהתפוצצויות של השמש. אנחנו יודעים היום, תקופות מסוימות על ידי מסורת אסטרונומית, כלומר מסורת אסטרונומיה, שכלל לא היו פיצוצים. אם אין פיצוצים, אין פחמן, וכל התאריך שונה לחלוטין. בקיצור, תהליך הבריאה שהיה לפני 5760 שנה, הוא תהליך חד פעמי, שלכל הדעות איננו נשלט על ידי שום גורם מכללי ההיגיון הנוכחים, באשר כללי המדע אינם מכירים מושג של יש מאין. ב' גם על פי תיאוריית המפץ הגדול, שהיא היום השולטת בעולם הבנת בריאת היקום, הקוסמולוגיה, פירושו שהגיעה איזה קרן של אלומת אור, שאין איש יודע מאיפה ולמה, והפכה באחד חלקי מיליארד של מיליארד של מיליארד של שנייה, מספר שאני כלל לא מבין אותו, מאנרגיה לחומר. ובאותו שבריר שנייה נצרו כל הגלקסיות ומאז מתחילים לברוח. כלומר, היה כאן תהליך שהוא בהחלט לא מתאים לטיים, לזמן של מה שאנחנו מכירים היום. אז אם אכן קרה דבר שאני לא מבין, למה אתה לא חושב א', שיכולות להיות מהירויות גדולות ממהירות האור, שיכולים להיות תהליכים מואצים, למשל, יהלום ופחם שהפך להיות יהלום, כך אומרים אנשי המדע, בתהליך של פי דעתם זה בערך 3 מיליון שנה, אנחנו מייצרים היום דברים כאלה בצורה מלאכותית, לא 3 מיליון שנה, אלא מהר מאוד במכונות, על ידי הפעלת לחץ. וקשה מאוד מאוד להבחין במה שקוראים יהלום רוסי, לבין יהלום אמיתי. יש לנו היום המון המון אמצעים, שאנחנו גורמים לתהליכים קצרים, מה שפעם לקח חודשים ושנים. היום עץ פרי יכול לתת פירות אחרי שנה, מה שפעם נתן אחרי 4, 5 ו-6 שנים על ידי הורמונים, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, יש בכוחנו היום להאיץ תהליכים ולהאיט אותם. יש בכוחנו היום לגרום לדונם עגבניות לתת פירות פי 100 מאשר נתן בעבר. אם מישהו היה עושה את זאת בעבר, היו רואים אותו כמחשף, על ידי תהליכים של זבלים וכדומה. כלומר, אנחנו רואים שמה שקורה בטבע בצורה סתמית, הוא לא מוחלט. ומכאן, אז שואלים אותי רגע, אז אנשי המדע משקרים? אז המדע לא יודע? אז בספרים כתוב שטויות? אז אם לא, המדע לא טועה, והמדע לא משקר. אנשי המדע מדברים בשפה שמתאה את ההמונים, ולצערי גם אותם עצמם. פירוש המדע הוא כזה, אם נניח שזה אחד וזה אחד, אז נקבל את התוצאה של אחד ועוד אחד עם שניים. מה שאנשי המדע לא מדגישים, קוראים לזה בחוזה האותיות הקטנות, שזה הכל בנוי על הוכחות שלא הוכחו. ולכן כותב גדול הפילוסופים של המדע המודרני, פופר, שלא תורת האבולוציה, כלומר התפתחות האדם, ולא תפחות הקוסמולוגיה, פירושו התפתחות היקום, אינם יכולים להיכנס בכלל תחת הכותרת של מדע, כי מדע הוא אך ורק שניתן להוכחה, והוכחה זה רק דבר שניתן להפרחה. ומשעה שמה שהיה לא ניתן להפרחה, גם איננו ניתן להוכחה, וכל תיאוריה שתאמר סביבו לא תהיה יותר מאשר מיתולוגיה, או אני יודע איך לכנות את זה בכלל, ספקולציה. אבל ודאי לא ניתן. כל תיאוריה מדעית שלא ניתנת להפרחה, כלומר להוכחה שאיננה נכונה, היא לא תיאוריה מדעית. פירוש. למשל, כשאיינשטיין טען את התיאוריה המפורסמת שלו, אפילו פרט אחד מן הפרטים, למשל, שקרן אור גם היא מתעקמת על ידי כוח הכבידה, כוח המשיכה. דבר שנראה אז לאנשים כמו תימוני, כנוגד את המדע. מכיוון שראו את האור כבלתי ניתן לכיפוף ואין כללים של ניוטון שולטים עליו. היה צריך איינשטיין לומר איך להוכיח את זה.
ואצל איינשטיין אומר, אם תבדקו כך וכך, ולא תמצאו מה שאמרתי, סימן שזה טעות. כלומר, אומרת היום התיאוריה של המדע, הפילוסופיה של המדע, כל איש מדע שנותן תיאוריה, הוא צריך להראות לנו איך נוכל למצוא שהוא לא צודק. אם אין אפשרות להוכיח שהוא לא צודק, אז הוא גם לא צודק אף פעם. ברור? כלומר, זה פושע בלי אליבי. אליבי פירושו, אנחנו אומרים לבן אדם, אתה גנבת. אם אתה אומר שלא, תראה לנו איפה היית, מה עשית. אם אותו אדם אומר לא, אין לי הוכחות לא לכאן ולא לכאן, לוקחים אותו למעצר. נכון? כן, אותו איש מדע, הוא צריך לתפור את הנסיבות, את הניסיונות שעלינו לעשות, כדי להוכיח שהוא לא צודק. ואם למרות שנעשה אותם, לא נוכל להפיל את התיאוריה שלו, פירושו שבינתיים הוא צודק. אבל גם זה לא לנצח, כי פופר אומר, אין אמת מוחלטת במדע, כי מי יודע, אולי היא תופרך פעם אחרת, או אולי תאמר תיאוריה כוללנית אחרת שתסביר את העובדות טוב יותר. עובדות אינן ניתנות להפרחה, תיאוריה כן. כאן לא מדבר ולו על עובדה אחת, זה אמרתי, אין תיארוך. אף אחד לא כתב, ביום זה וזה נולד דינוזאור, וביום זה וזה נולד אדם קוף או ג'וק וכדומה. יש נתון, מצאנו מאובן ומצאנו עצם, או ראינו גלקסיה מתרחקת. ומאותו נתון הנחנו תיאוריות שאינן ניתנות לא להוכחה ולא הפרחה. ואיך אפשר להסביר את אותם עצמות של הדינוזאורים שמצאו? אני לא יודע מה של דינוזאורים או לא של דינוזאורים, אבל איך אפשר להסביר את זה, אני לא יודע נגיד, על פי התורה? כן, אין כאן שום בעיה, נבדיל את זה. מצאו דינוזאורים, בוא נאמר שמצאו. מצאו עצמות ענקיות, בוא נאמר. איפה כתוב שלא היו חיות כאלה גדולות? הלא, לפני המבול היו ענקים, בני אדם, הנפילים. היו עוג מלך הבשנים. אם היו ענקים, למה לא היו חיות ענקיות? בית, המלבים כבר התייחס לפירושו לתורה. ואמר שלפני המבול היה בלבול גדול בתערוב של חיות, השחית כל בשר דרכו לארץ מין לשינו מינו, ויכול שנולדו בפלצות כאלה גדולות, אבל אינני צריך את זה. אף אחד לא יכול לומר שהקדוש ברוך הוא לא ברא כמו לוויתן, ברא חיות ענקיות, ומתו או במבול, או לפני המבול, או אחרי המבול, משעה ששימו לתפקידם ולא צריכים את זה. ברור? אז אם כן, עכשיו, הבעיה השנייה היא גיל הדינוזאורים. זאת הבעיה יותר מציקה. אז גיל הדינוזאור הוא 10 מיליון או 2 מיליון, יש דינוזאור של 70 מיליון. התשובה לזה, אמרתי כבר מקודם, עליו דינוזאור לא מצאו תעודת זהוי ולא דיסקית אפילו. כך שאנחנו לא יודעים מתי תעודת הלידה שלו. וכל אותן הנחות שהגיל שלו הוא גיל 70 שנה או 70 מיליון שנה, בנוי על סמך אותן הנחות שנגזרות מאקסטרפולציה, שאין לה לא יסודות ולא עמודים. ברור? ברור. תודה רבה, כבוד הרב. כל טוב, תודה גם לך. כל טוב.